טוב, אני אדבר לפי בקשה שלכם. מה? הוא מוריד את זה הרב, הרב מוריד. אני אנסה להסביר את היסודות של צום עשרה בטבת. היסודות צריך לדעת. אנחנו יודעים תכף לצום לצום, מה בדיוק, מה הולך שם, מה קרה שם. ואם יש איזה הלכות שיוצאות מזה, אז זה נראה עכשיו. לפני זה אני רוצה להקדים הקדמה שצריך לדעת אותה. אתם תראו בגמרות, אנחנו יודעים צום עשרה בטבת, בסדר. אבל בגמרא מצטרף לזה עוד שני מועדים, שני אירועים שהיו סמוך לצום הזה. כתוב שם, נדמה לי, בחטא, בטבת מת עזרא. חטא, נכון. או בטט, בטט. בסדר, בין חטא לטט מת עזרא, והייתה שם עוד בעיה קשה, תרגום התורה ליוונית. דרשו, תלמי המלך דרש לתרגם את התורה ליוונית, את התרגום התורה ליוונית, הגמרא רואה בזה אסון גדול שדרשו דבר כזה. עוד מעט אני אסביר מה זה. אני פותח רק לפני שאני יורד פה לעשרה בטבת. אז מה שאנחנו יודעים, בעשרה בטבת היו בסביבה של התאריך הזה שלושה אירועים. קודם כל, מה שאתם יודעים, מה שכולם יודעים, בעשרה בטבת, אז מלך בבל נבוכדנצר התחיל את המצור. כן, הוא התחיל את המצור על החומה. זה האירוע שכולנו מכירים, עוד מעט נראה את זה בתנ״ך, נראה בדיוק מה קרה שם. דבר שני, אני אומר מצטרף לעשרה בטבת, זה העניין של מות עזרא, בטט בטבת מת עזרא, גם מצרפים את זה איכשהו לתאריך של העבד. דבר שלישי, אמרתי שתרגום התורה ליוונית, גם השלושה האלה מצרפים אותם ביחד. אני אומר את זה לפי המקורות שלנו. אני רק פותח ואומר, בא רב צבי יהודה, בקז הרב, אומר, תשמע, אתה לוקח את שלושת הדברים האלה, ואתה צריך לדעת במה להתחזק. כן, הוא אומר ככה, קודם כל, זה שנבוכדנצר התחיל את המצור על החומה. נכון? התחיל את המצור ממש על ירושלים. אז מה אנחנו צריכים לעשות, כך אומר רב צבי יהודה? אנחנו צריכים באמת להפך, לבצר את החומה, לפתח את החומה, לבנות את ירושלים, זה כנגד מה שהוא התחיל את המצור. זה דבר אחד, כך הוא אומר. דבר שני, מה שקרה שם מות עזרא, צריכים להבין, עזרא בגמרא מושווה כמעט למשה רבנו. כתוב שאם לא משה, אז עזרא היה ראוי לקבל את התורה. מה שעשה עזרא, הוא שיקם את התורה מחדש. הם היו עלו מבבל במצב חמור מאוד, ועוד פעם לימד אותם, התחיל את התורה מחדש, נתן להם את התורה מחדש. אז עזרא זה עניין של שיקום התורה במות עזרא, זה העניין. זה האנטי שצריכים לעשות בעניין הזה. הדבר השלישי, תרגום התורה ליוונית, זה לא היה סתם תרגום התורה ליוונית. מה אכפת לך, תרגם את זה ליוונית, מה כואב לך? מה הבעיה כאן? הגמרא רואה את זה בזה אסון חמור ביותר. למה אסון חמור ביותר? הרי היוונים, אנחנו נצחת אחרי חנוכה, תבין, הם לא היו נגד התורה. התורה בתור חוכמה, בבקשה, שזה יהיה בסדר. התורה זה חוכמה. הם היו נגד זה שזה חוכמה אלוקית. נגד זה, זה לא. תמיד, ברגע שהם דרשו לתרגם את התורה ליוונית, הם רצו להפוך את התורה לחוכמה רגילה. כמו התורה שלהם, אז יש להם עוד חוכמה, יש הרבה חוכמות. היוונים האלה היו חכמים, בכל מיני חוכמות, עוד חוכמה יש. אנחנו אומרים, לא, אסור לתרגם, אתה נותן להם יד בתורה. זה העניין, זה האבל, זה האסון של תרגום התורה. רצו להרוס לך מה שהוא קורא לזה, התרבות היהודית המקורית, שאנחנו קשורים לתורה. הם ניסו ממש לתרגם אותה ליוונית, אתה יודע מה זה התרגום הזה? זה להעביר את התורה לחוכמה רגילה. לא, זאת אומרת, בגלל שלא צילמו גם את התורה שבעל פה. כן, כן. רק התורה שבכתב. כן, כן, בסדר. הוא טוען שעצם התרגום הזה, כן, אתה עושה את התרגום, מה אתה עושה? אתה, תשמע, אתה משנה את המטרה של התורה. ככה, זה הסברים של הרב יהודה כאן, אם אני, לפני שאנחנו נכנסים פה לעשרה בטבת, תדע, שלושת הדברים האלה שקשורים לעשרה בטבת, אגב, אם מי שאומר סליחות מחר, בבוקר אנחנו אומרים פה סליחות, אתה תראה בחלק מהסליחות, הוא מזכיר, אתה תראה בקטעים את מה שאמרתי עכשיו, מזכיר גם את התרגום של תלמי ליוונית, אתה תראה בקטעים כאלה, הפיוטים האלה מזכירים גם את העניין הזה. גם מות עזרא סופר מוזכר שם, במהלך הסליחות. הוא אומר לך מה קרה עכשיו בעשרה בטבת, בין היתר מזכיר גם את הדברים האלה. טוב, עד כאן זה ככה פתיחה על ה... אני רוצה להגיד שמי שאומר סליחות לפי אשכנזים, כן, יש אשכנזים. השיחות שלנו, אנחנו אומרים פה סליחות, השיחות שיש לך בחוברת פה, שלא יש לי אדם את הכנסת. זה השיחות של אשכנזים, בסדר.
לא, הספרדים יש להם סליחות אחרות, לא יודע. ודאי, ודאי, לגמרי אחרות. בסדר, בסדר. יש איזה קינה או... קינה. יש איזה דווקא משותפת לשניהם. טוב, בסדר. טוב. עכשיו אנחנו נעבור ונראה, כן, אני עכשיו חודר לתשעה באב, לעשרה בטבת, ונראה מה... הדברים שצריכים לדעת אותם. עוד רגע. נו. קודם כל, צריך להקפיד ולדעת, אתה, ללמוד תנ"ך פה צריך, אנחנו פחות לומדים תנ"ך. אבל לדעת בדיוק מה הולך כאן בעשרה בטבת, מה, איך המהלך כאן, מה קרה כאן בכלל. עכשיו בוא נראה. אז אני לא אקרא את הכל כמובן, אני אקרא כקטעים שנוגעים לעשרה בטבת. בסדר, תראה. אז כתוב ככה, בוא נתחיל בפסוק הראשון, קודם כל, זה בספר מלאכים. מלאכים ב' פרק כ"ה, פסוק א' שם, הוא מספר לך מה קרה. בוא נראה מה היה בעשרה בטבת. הוא כותב ככה, לאט לאט. הוא אומר ככה, בשנה התשיעית למלכות צדקיהו, זה מלאכים, תראה, כ"ה, פסוק א', מיד בהתחלה. הפרק האחרון. כן, אתה תראה. הוא כותב ככה, אני כותב, פסוק אחד אני קורא רק לדעת, ועוד פסוק אני אקרא. זה היה בתנ"ך אתמול. מה אתה אומר? זה היה פרק היומים בתנ"ך אתמול. כן, ככה יצא אתמול, יצא בדיוק. מלאכים ב' ככה. בסדר, טוב. אז הוא אומר ככה. תראה, כתוב ככה, אבל נשים לב כאן, בשנה התשיעית למלכות צדקיהו, בסדר, המלך צדקיהו היה מלך, בשנה התשיעית מה קרה? בחודש העשירי, כן, חודש העשירי זה חודש טבת, אם אתה סופר את החודשים מניסן, כן, חודש העשירי, חודש טבת, בעשור לחודש, בעשירי לחודש כתוב כאן, בסדר, בא נבוכדנצר מלך בבל, הגיע מלך בבל, הוא וכל חילו על ירושלים, זהו, זה הפסוק, זה מספר לך, זה מה, לא כתוב כאן צור, לא כתוב כאן שום דבר, לא, שום צום, אין כאן צום, מספר לך מה שהיה, זה הכל. נבוכדנצר מגיע בעשירי בחודש טבת, מצור על ירושלים, בסדר? זה כל אחד מבין, מתחיל המצור, טוב. עכשיו, מה שאנשים לא מבינים, באותה שעה שהתחיל המצור על ירושלים, כן? יושב יחזקאל הנביא בבבל, הוא גלה קודם עם גלות יחוניה, קצת קודם, הוא כבר נמצא בבבל, יחזקאל. מתי שהתחיל המצור בירושלים? יחזקאל בבבל. עכשיו, באותו יום שהתחיל המצור על ירושלים, יחזקאל מקבל נבואה. זה כתוב יחזקאל. עכשיו תראה איך הוא יודע את זה. כן, כן, בוא תראה, בוא תראה. אני רוצה להגיד לך מה. בוא נראה מה שקרה עם יחזקאל בבבל, באותו יום שיש מצור על ירושלים. מה קורה? אני גם אקרא בקצרה את הפסוק הזה. כן, כתוב ככה. תראה מה אומר יחזקאל, אתה רוצה לדעת איפה זה ביחזקאל, אני אגיד לך איפה זה. זה ביחזקאל, כן, פרק כ"ד, תראה שם פסוקים א' ב', פרק כ"ד, תראה, זה הנבואה שם. גם ירמיה אותה, תראה איזה פרק א' דבר דומה. כתוב ככה, אני אקרא מיחזקאל פסוק, עוד פעם, יחזקאל יושב בבבל, הוא שמע בנבואה שיש מצור על ירושלים. לא יודע מה קורה. אז מה, הוא לא יודע מה קורה, הם רחוקים בבבל, לא יודעים מה קורה בירושלים. אבל הוא קיבל מהשמיים נבואה. מה הנבואה? ויהי דבר השם אליי בשנה התשיעית, שים לב עוד פעם, בחודש העשירי בעשור לחודש, עוד פעם, בעשירי לחודש, הוא מקבל את הנבואה הזאת, למור. מה, איזה נבואה הוא קיבל? זה מה שאומרים לו. בן אדם, אומרים ליחזקאל ככה בנבואה, כתוב לך את שם היום, הקבע היום מימי השבוע, את היום הזה, עכשיו תכתוב את השם של היום, תכתוב אותו בכתב. את עצם היום הזה, עוד מעט נדבר על הביטוי הזה כאן, מה לומדים מזה? תכתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה תכתוב, בחודש, בכמה לחודש הכוונה, היום הזה זה בכמה לחודש, שמח מלך בבל על ירושלים, בעצם היום הזה עוד פעם כתוב. אתה, תדע לך, עכשיו מתחיל המצור על ירושלים, עכשיו זה עשרה בטבת, אתה יחזקאל, תכתוב לך את זה בכתב. אני אומר לך לכתוב את זה בכתב, כך אלוקים אומר לו, שבעצם היום הזה, עכשיו תדע, מתחיל המצור על ירושלים. אז ראיתי מסבירים, מה קרה, יחזקאל מקבל נבואה לכתוב פתאום, אתה מתחיל למצוא, מה העניין כאן? מה העניין הוא מקבל נבואה? אז מסבירים שם, אתם יודעים את זה, בתקופה ההיא יחזקאל היה, היו גם נביאי שקר, אחד זה בן עזור, נביא שקר, היו נביאים שהם נביאו שלא יהיה חורבן ירושלים, אל תדאגו שלהם לא תחרב, אלה נביאי השקר שהיו אז,
אז אלוקים אומר ליחזקאל, אני רוצה להוציא מדעתם של נביאי השקר, אני אומר לך, תכתוב אתה בכתב עכשיו, שבעצם היום הזה, מלך בבל שמח על ירושלים. תכתוב את זה בכתב. זה הפסוק ביחזקאל. זה הסיפור, אנשים לא יודעים שיחזקאל יושב שם. עכשיו ראיתי הרד"ק, או מישהו שם מסביר, למה עשו את זה? הקדוש ברוך הוא רצה להראות, לחזק את הנבואה בנביאים. תבין, שהעם ידע שפתאום, איך יחזקאל יודע שהמצור התחיל בירושלים עכשיו? באותו רגע, איך הוא יודע? הוא קיבל נבואה, אז הנבואה זה אמת. איך הוא ידע שבאותו יום, ובסוף התברר להם שזה באותו יום התחיל? אז איך יחזקאל יודע דבר כזה? הוא אומר שכל הפסוק הזה, לפי ההסברים של הפרשנים שם, זה בא לחזק את העניין של נביאי האמת. תדע לך, נביאי האמת הם דוברי אמת. הנה עובדה שיחזקאל, הוא אומר לך, עכשיו אומר להם בבבל, תדעו לכם, עכשיו התחיל מצור על ירושלים. טוב, תראה, זה הסיפור שכתוב כאן ביחזקאל. בסדר? הבאתי שני פסוקים. יחזקאל, שהוא היה, זה כבר היה גלות שם, יחזקאל? גלות יחוניה הייתה קודם, אתה תנח, הוא גלה קודם. לפני גלות בבל. שבע, תשע שנים. כן, לא יודע, כמה שנים קודם, הוא לקח חלק לגלות, כבר גלו חלק, חלק גלה. חלק נשארו בירושלים. תראה בתנ"ך, תראה בהיסטוריה, היה גלות קטנה קודם, יחזקאל כבר שמה. גלות יחוניה זה נקרא. למה הוא עודד את זה? הוא לקח. למה הוא הלך לנו שם? לא, כי היו אנשים שלא הבינו בנביאים בכלל, ככה הרד"ק מסביר שם, הם לא הבינו בנביאים. ברגע שהם רואים שיחזקאל יושב שם, ופתאום מקבל... לא, שואל שאלה אחרת, למה יחזקאל, אם רק חלק מהקטן מהעם הלך לבבל? זה מלך בבל נגלה אותם, הוא בחר רק את ראשי העם שם. הוא בחר את מי להגלות. כן, הבבלים, הם גלו, חלק יגלו קודם. תראה, גלות יחוניה, זה סיפור שם, תבדוק מה זה גלות יחוניה. תבדוק בתנ"ך, אתה תראה מה היה קודם. הגלות הגדולה עוד לא הייתה, שהוא החליף את המקדש, עוד לא החליף את המקדש בכלל. אבל חלק מהעם הוא לקח שם לבבל. יושב שם יחזקאל, אתה שואל, אני חוזר על מה שם, ומנבא לי פתאום שבעשרה בטבת, הוא בא עם כל הצבא שלו על חומת ירושלים. רק אמרתי, הפרשנים מסבירים, למה כל העסק הזה לחזק את ה... את העניין שנביאה אמת. איך הם יודעים שיחזקאל יודע שמה שקרה שם, הוא יודע בגלל, הנה הוא מנבא את האמת כאן. אז נגד בן עזור שם, הנביא שקר שהיה בתקופה ההיא, שאמר שלא יהיה בכלל גלות, ירושלים לא תחרב, ככה הוא נימא, נביא השקר. טוב, זהו, זה נקודה שצריך לדעת אותה. טוב, אני אבל שואל אתכם השאלת טעם, רגע אחד. אז רגע, מי החליט שזה צום? קראתי לכם פסוקים עכשיו בתנ"ך, מלאכי ויחזקאל. מספר לך עובדות, שהתחיל המצור. מי קבע שזה צום אבל? איך התחיל? איפה אתה רואה שזה צום? לא כתוב שזה צום, תראה לי. לא, מזכריה. רגע, עכשיו זכריה, עכשיו נראה. איך אתה יודע שזה צום? אגב, לא רק הצום הזה, ארבע הצומות האלה שאנחנו מכירים אותם, זה 17 בתמוז, 9 באב, 10 בטבת וצום גדליה. אלה ארבע הצומות שאנחנו מכירים כאילו מדברי נביאים, כאילו זה כתוב בכתובים בצומות האלה. מי יודע שזה צום בכלל, איך זה התחיל? אנחנו יודעים את זה מהנביא זכריה. לך שם לנביא אחר. הנביא זכריה, הוא פתאום אתה רואה שם שהימים האלה זה צום. דרכו אתה יודע שזה צום, אנחנו לא יודעים. הוא אמר את המצב הקיים, הוא לא אמר... כן, אבל אתה רואה, זה התחיל מתקופת הנביאים. הנביאים יודעים מזה כבר. עכשיו בואו נראה את הפסוק בזכריה. הזכריה נמצא, כן, פרק ח', זה מובע בזכריה, בפרק ח', פסוק י"ט, גם רש"י מסביר שם את העניין. אתה תראה, הפסוק המפורסם הזה, הוא פורסם, אבל עכשיו חשוב לנו לדעת מה הפסוק אומר, בוא נראה. איזה פסוק? זה פרק ח' בזכריה, תסתכל שם, הוא אומר פסוק י"ט. בסדר? תחפש, תראה את זה שם. עכשיו תראה, הוא כותב ככה, בוא נראה שם, זה, תדע לך, ככה זה, מתחיל מפה. זה זכריה אומר עכשיו, כה אמר השם צבאות, קיבל נבואה, כה אמר השם צבאות, קיבלתי נבואה בשם צבאות, בסדר, מה נבואה? צום הרביעי, מה זה צום הרביעי? אם אתה סופר את החודשים מניסן, אז זה חודש של תמוז, זה תמוז הצום הרביעי, צום הרביעי זה י"ז בתמוז שלנו, מה זה צום הרביעי? איזה צום יש בחודש הרביעי? 17 בתמוז זה הצום, עכשיו, וכתוב ככה, צום החמישי זה חודש אב, אב זה החמישי לניסן. אז הוא אומר, הצומות האלה שקיימים, פתאום אתה רואה שהם קיימים, מסחריה. עכשיו, וצום השביעי, מה זה השביעי? זה תשרי מניסן, זה צום גדליה. החודש השביעי, נכון? הוא תשרי גדליה, בסדר? צום העשירי זה הצום שלנו מחר.
צום העשירי בחודש העשירי, אומר זכריה, הצומות האלה, כל הכבוד, צמים אותם, אבל הוא אומר, יהיה לבית יהודה לססון, לשמחה ולמיידים טובים. הוא מנבא שהצומות האלה יהפכו לימים טובים. לא יהיה צומות. זה כתוב כאן ככה. א', אתה רואה שיש צום, נכון, אתה רואה לפי הפסוק, אלא מה, הוא מברך אותך שזה יהפך לימים טובים. זה לגמור. אגב, ראיתי שמסבירים, טוב, תראה, הרי הבית ראשון נחרב בסוף, נכון? אני מבין, יש עשרה מטלת נחרב. אבל בית שני נבנה. תגיד לי, בבית שני צמו את הצומות האלה? בנו את בית המקדש, מה תצום? על מה תצום? שנחרב הבית הראשון? יש בית מקדש חדש, נכון? וגמרנו, ופועל עוד פעם בית מקדש, כאילו פועל, זה פעל קצת פחות מהמקדש, אבל יש בית מקדש. אז מה תצום לי על חורבן הראשון? יש מקדש חדש עכשיו. צמו או לא צמו? אומרת הגמרא, לא צמו. הפסיק הצום הזה. לא היה עשרה בטבת בבית שני, אתה שומע, ודאי שלא היה תשעה באב בבית שני. כיוון שבית מקדש קם מחדש, מה תצום? אין לך מה לצום. זה צריך להבין מהגמרא. אחרי שנחרב בית שני, גם זה נחרב, התחדשו הצומות. חזרו הצומות, ארבע הצומות האלה. מה גם שלפי הקבלה שלנו, בית שני גם נחרב בתשעה באב, באותו תאריך. בית שני גם נחרב באותו תאריך. אז עכשיו ככה, לא היה מה שזכריה ניבא, זה יהפך לססון ושמחה, הוא התכוון שיבנה הבית השני, יש שמחה, כבר לא, אין צורך בצום, יש בית חדש. אבל שנחרב הבית, זה אני שמעתי עם הרב אליהו את ההסבר הזה, נחרב הבית השני, התחדשו הצומות הקודמים. עוד פעם זה מצב שאין בית מקדש, נכון? אתה חוזר לחורבן הראשון. זהו, אז לכן אתה צם היום על חורבן ראשון בעצם. עשרה בטבת זה על החורבן של נבוכדנצר. אלא מה? זה היה צריך להפך לססון ושמחה, אולי זה נהפך קצת כמה שנים, עד שבנו את הבית השני, בנו אז, ונחרב עוד פעם בסופו של דבר. גמרנו, אז העצמות נמשכים. זה אני אומר טכנית, צריך להסביר את ה... לדעת מה קרה שם. בסדר, טוב. עכשיו, בעיה רצינית ביותר. עד כאן אני אתן לכם את הפסוקים, איך לקרוא את זה כאן, מה קרה עם יחזקאל, יושב שם ומנבא שם וככה. זה צריך לדעת. לפני עשרה בטבת, תדע ככה זה היה. עכשיו אני עובר יורד יותר להלכה, לבעיות הלכתיות כאן, שלא ברור מה קורה כאן בכלל. בא עכשיו, תראה, בא מנחת חינוך, אני יורד עכשיו לאחרונים, בא למנחת חינוך, יודעים מי זה. יש חינוך, זה הספר שפרש למצוות, יש עליו פירוש מנחת חינוך. הוא לא מבין משהו. רק אחד, מי החליט שהצום צריך להיות למשל בעשרה בטבת? בעשרה, לא כתוב. לא כתוב באיזה יום. פה כתוב, אם אתה לומד את זה מסחריה, שזה היו צומות, נכון? מה סחריה מדבר? הוא מדבר על חודשים. מה, הקראתי לכם את הפסוק, מה אומר סחריה? בחודש, נכון הפסוק, אומר הגמרא ככה, הוא אומר ככה, כן, צום הרביעי, מה זה צום הרביעי? בחודש הרביעי הצום, אבל באיזה יום לא כתוב? כתוב באיזה יום לצום בחודש הרביעי, לא כתוב בנבואה בכלל. או למשל, אומר על תשעה באב, צום החמישי, צום החמישי, הוא קורא לזה צום החמישי. הצום שבחודש החמישי, נכון? הוא מדבר על חודשים. אבל באיזה ימים? מי החליט שזה תשעה באב? מי החליט לך? לא כתוב, כתוב חודש. אז הצום בחודש. באיזה יום אני לא יודע. ידעו. מי החליט? לא כתוב בנבואה אבל. אני צריך להגיד בנבואה. תשעה באב, עשרה בטבת, זה היום שקבעו. לא כתוב כאן. לא כתוב באיזה יום קבעו את הצום בכלל. פה לא כתוב, בנבואה לא כתוב. למשל, קח את הצום, צום השביעי, צום גדליה גם לא כתוב. צום השביעי. או למשל, צום העשירי, הצום שלנו, בחודש העשירי, אומר סחריה, זה טבת, זה עכשיו, אז תצומו. אבל באיזה יום? אנחנו צמים בעשרה בטבת. כתוב לצום בעשרה בטבת, איפה כתוב? תראה לי. אתה צריך מקור בתנ"ך על היום, לא רק על החודש. עכשיו מחדש המנחת חינוש, לכן הביא אותו עכשיו, חידוש עצום. הוא אומר שבאמת, לפי הנבואה, אתה צריך לצום יום אחד בחודשים האלה. איזה יום שאתה רוצה? לא כתוב בנבואה, מצד הנבואה לא החליטו איזה יום תצום. כתוב שבחודש העשירי זה צום. בחודש עצמו יהיה צום, באיזה יום לא כתוב. אז מי מחליט באיזה יום? אתה תחליט. תבין, זה לא, הוא טוען שהימים של הצומות זה לא מדברי נבואה בכלל. אתה אומר לי ככה, שהצום הוא מדברי נבואה, נכון. אבל היום של הצום, תראה לי, לא כתוב כאן באיזה יום.
ממילא יוצא שמה, שהיום של הצום, זה, תשמע, זה לא, זה כבר מדברי חכמים, מי שהחליט על הצומות האלה, זה חכמים יותר מוכל, לא נבואה בכלל. אחרי תקופת הנבואה, באו תקופת כנסת הגדולה והחכמים, והמוראי, וכל העסק, זה נוצר יותר מאוחר, לקבוע את היום. לא נוצר בכלל לפי הנבואה, אל תגיד לי שזה מדברי נביאים היום עצמו, לא נכון? אולי זה היה סמוך לאירוע, והם ידעו בדיוק מה, כמו שאמרת. אבל לא כתוב, רגע, אבל... הם ידעו שקיבלו נבואה, הם כתבו את זה. תשעה באב זה אמיתי, זה... כן, אבל למה זכריה לא אומר לך את היום? לא, זה אומר, בגלל שהיום... לא, זכריה. לא, צריך לציין. כן, קיבל את הנבואה אחרי חובה בבית. איך? לא. מה אתה מדבר? בשעת המצור הוא קיבל את הנבואה. היום הזה תכתוב את התאריך. בשעת המצור. תשמע, הוא היה צריך להגיד לך באיזה יום, זה הנקודה שלהם, של המלכת חינוך. זכריה, לא אומר לך באיזה יום, בחודש תצום, אומר המלכת חינוך, טוב, בחודש, יכול להיות הרבה ימים בחודש, תבחר לך איזה יום, תצום יום אחד בחודש. אתה יכול היום להחליט שאתה צם באמת בטבת. העיקר בטבת תצום, לפי הנבואה. הוא מתכוון להגיד שאנחנו יודעים, הצומות הם, יש להם קדושת הנבואה, הנבואה קבעה את זה, לא? הוא אומר, הנבואה קבעה את החודשים. אמרו, זה יהיה צום, זה זכריה. אבל את הימים, זה כבר קביעה של חז"ל, זה לא הנבואה קבעה. אל תגיד לי, זה צום בדברי נבואה. תראה, יש צום שהתורה קבעה, זה צום כיפור, נכון? זה אתה יודע, התורה קבעה. הצומות האלה, הנבואה קבעה, כן? אומר, מיכל חילוך, נכון שהנבואה קבעה, אבל לא את הימים. הימים בחודש הזה, זה כבר עניין אחר לגמרי, זה עניין שחז"ל קבעו. עכשיו, מאיפה הוא יודע את זה? הוא מביא הרבה ראיות, אני לא אביא לכם את כל הראיות של המלכת חינוך. למשל, הוא מביא גמרא, כן, תראה, הגמרא, אני אביא רק ראיה אחת, רק להבין את מה שהוא אומר. מאיפה אני יודע שהנבואה לא קבעה את הימים האלה? הוא אומר ככה, במסכת תענית, תראה, דף כ"ט עמוד א', במסכת תענית, דף כ"ט עמוד א', כתוב דבר כזה. אמר רבי יוחנן, תקשיב טוב מה, רבי יוחנן אומר, מדבר על תשעה באב עכשיו. אמר רבי יוחנן אומר, מה הוא אומר? אילו הייתי שם, אם אני הייתי חי בתקופת החורבן בתשעה באב, כבעתיו בעשרה באב. אני הייתי קובע את הצום בעשרה באב, לא בתשעה באב. ככה רבי יוחנן אומר, למה? הוא מנמק בגמרא. הוא אומר שעיקר השריפה הייתה בעשרה בעשרי, רק התחילה בתשיעי, כן? אבל עיקר השריפה של בית המקדש הייתה בעשירי באב, לא בתשעה באב. לכן הוא אומר, אם הייתי שם, אני הייתי מחליט שהצום בעשרה, אם הוא היה חי בתקופה הזאת ש... תגיד לי, עכשיו אומר המלכת חינוך, אם באמת התאריך נקבע על ידי הנביאים, אז איך רבי יוחנן יכול להגיד, אם היה שם הוא היה קובע, איך הוא יכול לקבוע נגד הנביאים? אם תגיד שהתאריך של הצום גם הנביאים קבעו, איך מעיז רבי יוחנן פה להגיד, אם הייתי שם, אני הייתי משנה את התאריך של הצום. איך הוא יכול לשנות? הוא לא יכול לשנות דבר שהנביא קבע. כך אומר המלכת חינוך. מכאן אתה רואה שהנביא לא קבע את יום הצום. לא הנביא קבע. החכמים שהיו אז, הם קבעו את יום הצום. החכמים, הם החליטו מתי זה היום. לכן רבי יוחנן יכול להגיד, אם אני הייתי בין החכמים האלה, אני גם חכם. אם הייתי יושב איתם ביחד, אני הייתי ממליץ לעשות את זה בעשירי. אם זה באמת, תבין, זה ההוכחה של המלכת חינוך, אם זה היה באמת נקבע הצום היום על ידי הנבואה, איך הוא מעיז להגיד שהוא יכול לשנות את זה? איך הוא יכול לשנות? לא יכול לשנות בכלל. דרך אגב, מי קבע שאנחנו חייבים לצום בתענית אסתר? זה משהו אחר, זה זכר לתענית שנמצא מול במגילה. זה ודאי חכמים, זה בכלל תענית אחרת לגמרי, שמע, אם יהיה זמן לדבר על זה. זה תענית אחרת לגמרי, זה לא בארבע עצמות האלה. הם קבעו 70 שנה אחרי החורבן. כן, תשמע, זה משהו אחר, זה זכר ל... אתה יודע למה זה תענית אסתר? זה לא התענית שאסתר אמרה לצום, היא אמרה לצום בניסן. זה בפסח. בפסח זה היה, בסדר. אלא היות והיה ידוע שמתי שהם נלחמים, הם צמים, אז אנחנו עושים זכר למלחמה על ידי צום. זה תענית אסתר. זה משהו אחר. זה מנהג, תשמע, זה... דע לך, כן, זה פחות מנבואה, אבל תענית אסתר. זה פחות, זה דרגות של צומות. יש מהתורה, יש מהנביאים, תבין, יש פחות מחכמים, זה יורד למטה, תענית אסתר זה, תוריד את זה יותר למטה. לכן מקילים בזה, הרבה תענית הם מקילים, מעוברות, בניקות, מי שלא מרגיש טוב שלא יעצום תענית אסתר. יש קולות בתענית אסתר שאין כמעט באף תענית אסתר. כי זה יותר מנהג כזה, מה ש...
תראה, איך שלא יהיה, הראיתי לכם, איך ההוכחה, הוא מביא עוד הרבה הוכחות, המלכת חינוך, שבאמת חכמים ניסו לשנות תאריכים, כן, והטענה שלו, איך הם ניסו לשנות תאריכים, אם זה היה על ידי נבואה, אתה תעיז לחלוק על נביא, אין דבר כזה. אתה לא יכול לחלוק על נביא. טוב, אז זהו. אז זה דבר אחד. הנביא לא קבע את היום. הנביא לא קבע את היום. מי קבע? חכמים. איך זה נקבע? הוא חולק על הנביא, הוא חולק על חכמים, על רבי יוחנן. הוא גם חכם, הוא חכם בדורות האחרונים. הוא אומר, אם הייתי, אילו אני הייתי חי באותו דור, איזה דור? הדור של החכמים, גם אני הייתה לי דעה. יכולתי לשנות את זה. אבל הוא לא שינה. הוא לא שינה, כי הוא לא רצה לחלוק עליהם. הוא חי הרבה אחרי, תבין. גם המוראים כמעט לא חולקים על תנאים, תבין. אתה לא יכול לחלוק. אתה לא חולק. ובשבתפר. הוא שומר בימינו, הרב עובדיה יוסף. אני לא יכול לחלוק על השולחן ערוך. על רב יוסף קארו. אף על פי שיש לו 200 פסקים נגד השולחן ערוך, לא משנה. הוא אומר, אני קשה לחלוק עליו, הוא לדעתו, הוא מה הדר עד ישראל. הרב של עד ישראל זה הרב יוסף קארו. ככה טוען הרב עובדיה. זה הרב של עד ישראל. אי אפשר לחלוק עליו. מישהו בבני ברק הוציא ספר, מראה 200 פסקים של הרב עובדיה שהוא כן חונק עליו. הוא פוסק נגדו. טוב, לא יודע. זה בני ברק, סבבה. בני ברק הוציא ספר נגד מה שהוא אומר פה. מה אומר לך? הוא כן חונק עליו. טוב, לא נכנס לזה עכשיו. ביתי יוסף איזה סיפור אחר. אבל אתה, אבל תראה, כאן היסוד של המנחת חינוך, שזה לא מדברי נבואה. בסדר, זה דבר אחד. טוב, עכשיו, עד כאן אני אמרתי לכם, זה המנחת חינוך. החידוש שלו, חידוש עצום, שהימים לא נקבעו על ידי הנביא. טוב, עכשיו אני עובר למשהו אחר, משהו אחר לגמרי, שקשור רק לעשרה בטבת. המשהו אחר הזה. זה קשור למחר. באמת זה יצא השאלה המחר. תראו, בימי שקידשו את החודש על ידי עדים, על ידי הירח, היה יכול לצאת עשרת אמת בשבת. לפעמים, היום זה כבר לא יכול לצאת, כי יש לנו חשבון אחר של הלוחות האלה. זה לא יוצא בשבת. אף פעם לא יוצא עשרה בית אמת בשבת. לא יוצא, אין. זה יוצא בשישי, כמו שיוצא מחר. כל כמה שנים זה יוצא בשישי. אז בשישי כן יוצא. עשרה בית אמת, שבת לא. אבל היו זמנים ש... זה היחיד שצמים אותו ביום שישי. לא, לא. היו זמנים ש... כן, אבל תראה, היו זמנים שיצא בשבת בכלל. עשרה בית אמת בשבת, יצא בשבת. עכשיו, היו זמנים כן. הכל יצא בשבת. איך? עשו על פי ראייה. כן, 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 יצא בשבת, בסדר. אז גם עשרה בית אמת יוצא בשבת. עכשיו, הדין הוא, הרי אסור לצום בשבת. אם יוצא צום בשבת, חוץ מיום כיפור, שיוצא בשבת, אתה כן צם. כי כתוב ביום כיפור, בעצם היום הזה, אני עוד מעט יגיע לפסוק הזה, של יום כיפור, תכף. אבל אם יוצא צום בשבת, אתה דוחה אותו. נכון, אני אדבר על זה תכף. רגע, עקרונית, לא צמים בשבת. אסור לצום בשבת. דע לך. אז קודם כל, בואו נברר. למה אסור לצום בשבת? למה? כן, אז יש בזה מחלוקת עם איסור לצום בשבת, אם זה איסור מהתורה, באמת מהתורה אסור לצום בשבת, אולי זה רק דבר די הבנן. למשל, שולחן ערוך הרב, כן, בעל התניא יש לו שולחן ערוך, הוא אומר שהאיסור לצום בשבת הוא מהתורה. למה מהתורה? הוא טוען שמצוות האכילה בשבת, לומדים את זה מהמן. המן כתוב שם שלוש פעמים, היום, היום, היום תאכלו. ירד המן לפני שבת, גם לכבוד שבת ירד להם המן. כתוב שם שלוש פעמים, היום, היום, היום תאכלו. אז היום צריכים לאכול שלוש סעודות בשבת. מפה לומדים את המקור שיש שלוש סעודות בשבת. חייב לאכול שלוש סעודות בשבת. אז הוא אומר, זה מצווה מהתורה לאכול בשבת, אם אתה לומד את זה מהמן, ככה הוא טוען. יש כאלה שאמרו שזה לא מהתורה, זה רק פסוק בישעיהו, כן, וקראת על השבת עונג. הוא מביא פסוק מדברי נבואה. זה לא בדיוק מהתורה שצריכים לאכול בשבת, זה נקרא עונג שבת, קראת על השבת עונג, אין עונג אלא באכילה. אז לומדים את זה מהפסוק, קראת על השבת עונג, שלא לצום בשבת, בסדר. אז לא צמים בשבת. לכן, אם לא צמים בשבת, אם יוצא צום רגיל, נגיד תשעה באב, יוצא בשבת, צמים ביום ראשון, אתה לא תצום בשבת. או צום אחר יצא לך בשבת, לא תצום בשבת. אבל שונה לגמרי, זה מופיע שם באבוד רעם, אחד מהראשונים, אבוד רם, אחד מהראשונים הוא נחשב. הוא אומר, תדע לך, אם יצא עשרה בטבת בשבת, יצומו בשבת, כמו עם כיפור. ככה הוא טוען. אם יצא עשרה בטבת בשבת, כן יצומו בשבת. למשל, השנה זה לא יוצא בשבת, זה יוצא ביום שישי, נכון? אבל אתה צריך לצום עד צאת הכוכבים, עד שבת, כולל בשבת.
אתה, מה שאתה תעשה, אתה תעשה קבלת שבת, ואתה עדיין צם. זה דבר מאוד מוזר. אתה תתפלל מחר, קבלת שבת בצום. שבתה? קיבלת שבת ואתה צם. מה, איך זה יכול להיות? אתה צם לשבת? קיבלת כבר שבת, ואתה צם, אתה חייב לגמור את הצום, אין. בעשרה בטבת, אתה חייב לצום עד ממש שיגמר היום. והיום נגמר בשבת. עד אחרי קידוש. אחרי קידוש נגמר, אחרי צאת הכוכבים. לא לפני צאת הכוכבים. תבין, אתה מקבל שבת קודם, אתה מתחיל לאכול לרעדה, אתה קבלת שבת קודם, אבל אתה לא אוכל. חכה צאת הכוכבים, אסור לאכול בכלל. למה? אז איך זה יכול להיות? למה? רגע, אתה אמרת, למה הצום הזה לא נדחה אם יוצא שבת? אתה אומר שאסור לצום בשבת. אסור לצום בשבת. איך אתה יודע? מה פתאום עשה המתן אתה כן צם בשבת? יש היום הרב רצון כתב, נו? שצריך לסיים את הצום עד חמש, כלומר, סיים תפילה, עד חמש בשתי דקות, משהו כזה, כדי שלא יהיה לך סיכוי שתהיה בבית כנסת, ועדיין, ואתה עדיין בצום. כלומר, עד חמש בשתי דקות סיים את הצום. רגע, חמש לשתי דקות זה כבר זמן מעריב. זה כבר, מתפעלים מעריב כבר. חמש שתי דקות זה צאת הכוכבים כנראה. חמש ושתי דקות, בסדר, צאת הכוכבים, נגמר. אני לא נעריך את זה, כאילו, הוא אומר. בסדר, אתה בא שכבר קיבלת שבת, קיבלת קודם שבת כבר, איך אתה צם? אתה עושה קבלת שבת אצלך, זה כבר שבת. איך אתה צם בשבת? אתה צם בשבת. למה זה ככה? אם זה היה יוצא בשבת, היית צם בשבת. יוצא ביום שישי. זה 5 ו-8 דקות. כן, בסדר, יש בלוחות. תשמע, עכשיו בא בודרעם, הוא טוען טענה כזאת שהבית יוסף אומר, אני לא מבין איך הוא הגיע למסקנה כזאת. הבודרעם טוען, למה זה ככה? למה אתה צם בשבת? אומר הבודרעם, זה מה שהקראתי לכם קודם, אומר הפסוק ביחזקאל, שקראתי לכם קודם, שיחזקאל היה בגולה וניבא על הצום הזה, אז מה כתוב שם? כתוב פעמיים, שים לב, אני אקרא את זה עוד פעם, בעשור, אני קורא יחזקאל עוד פעם, שים לב מאיפה הוא למד את זה. תראה, אני קורא עוד פעם את הפסוק מיחזקאל, מאיפה יחזקאל למד את זה? אז אני חוזר על הפסוק שקראתי, אתה שומע? בעשור לחודש למור, בן אדם, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, עצם היום הזה כתוב כאן ביחזקאל, ואחרי זה הוא חוזר על עצמו. שמח מלך בבל על ירושלים בעצם היום הזה. זהו, זה פסוק ביחזקאל. בא בודרעם ואומר, תשמע, המילה בעצם היום הזה מופיעה כמה פעמים בתורה. זה מופיע גם ביום כיפור. בואו נחפש את הפסוק של יום כיפור, אם אתם זוכרים את הפסוק עוד יותר טוב. הפסוק של יום כיפור. כן, אז הוא כותב כאן, בסדר? איך כתוב יום כיפור? בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם מערב עד ערב. בעצם היום הזה כתוב גם יום כיפור, אותו ביטוי. בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם. אומר אבודרעם, אתה יודע מה? כתוב ביום כיפור בעצם היום הזה, כתוב גם בעשרה בטבת בעצם היום הזה. אז אני לומד, זה מזה. כמו שביום כיפור, יום כיפור דוחה את השבת, אתה צם בשבת, נכון? בעצם היום הזה אתה חייב לצום, אפילו אם יצא בשבת. ככה טוען אבודרעם. אז גם בעשרה בטבת, אתה חייב לצום בשבת. כי כתוב בעצם היום הזה. זה הטענה שלו. אנחנו בנויים על אבודרעם, דע לך. הרבה חולקים עליו בכלל. בא בית יוסף, בית יוסף, רבי יוסף קארו, כותב עליו, אם לא ידעתי מנהי לו, לא מבין. מה אתה עושה לי? אתה עושה לי גזירה שווה פתאום בגלל שכתוב כאן בעצם וכאן בעצם. הרי מה הטענה של בית יוסף? בעצם היום הזה כתוב בתורה בהרבה מקומות, אבל אין הכוונה שביום הזה אתה צריך לצום. למשל הוא אומר, כתוב, בעצם היום הזה בא נוח אל התיבה. גם כאן שם כתוב בעצם, או בעצם היום הזה יצאו בני ישראל ממצרים, גם שם כתוב ככה. הביטוי בעצם היום הזה, זה לא אומר לי שאני, זה אומר לי עובדה שהם יצאו ביום, זה הכל. אבל לא שפתאום זה מחייב אותך לצום. מה שכתוב בעצם היום, היחזקאל מספר לך מה שקרה שם, המצור קרה בעצם היום. מתי סידו את הלוח שלנו? מה? מתי סידו את הלוח של היום? זה הלל סידר, הלל השני, ככה אומרים. אבל אבודרעם זה כבר היה קיים. לא, לא, אבודרעם זה אחד מהראשונים, הרבה אחריו. אבודרעם זה הרבה אחריו, הוא אחד מהראשונים. הוא אחרי הלל. הרבה אחרי הלל. זה מה שאני אומר. אז איך הוא אומר אם זה יצא בשבת? הוא אומר שיש גזירה שווה, כאילו גזירה שווה בעצם, בעצם. גם בזמנו זה לא... רגע, הוא לומד את זה מיום כיפור. הוא לומד את זה מיום כיפור. אבל הרב, גם בזמנו של אבודרעם זה לא יצא בשבת.
אבל יום שישי יצא. אז הוא אומר לצום עד שבת, כולל שבת. אני אומר על יום שישי עכשיו. בסדר, הוא אומר תצום, כולל אם זה נכנס לשבת. זה מה שהוא אומר. אתה חייב לצום, כי בעצם היום הזה, תגמור את היום. תגמור את היום בצום, גם אם זה ייכנס לשבת. תבין? גם אם ייכנס לשבת, אתה צם. כמו שאנחנו עושים אחר. ביום שבת זה לא יכול לצאת. נכון. לא יכול לצאת, בסדר, אבל ביום שישי זה יוצא, חודר לשבת. תראה, אתה יודע מה? זה הוכחה שבעצם שביום שישי אף צום לא קיים. חוץ מהסברה שלו, אבל... אתה אומר שהסברה שלו באיזשהו מקום נכונה, בעצם יעזב... כן, אבל השאלה איך הוא לומד, איך הוא לומד פתאום, תראה מה שואלים עליו, הבית יוסף לא מבין בכלל. תשמע, ביום כיפור שכתוב בעצם היום הזה, אז מה התורה אומרת? בעצם היום הזה תצום, היא מדברת על צום. מה הנושא של יום כיפור בתורה? הנושא של צום. תענו את נפשותיכם ביום הזה, נכון? אז התורה כותבת, בעצם היום הזה תצום, יש לך הוראה לצום ביום, זה אני מבין. אז אומרת הגמרא, אם יש לך הוראה לצום ביום, אז גם אם זה חל בשבת, ההוראה היא לצום, אני צם. אבל מה שביחזקאל כתוב בעצם היום הזה, הוא לא מדבר על צום בכלל. הוא מדבר על העובדה שהייתה שמה, בעצם היום הזה מלך בבל התחיל את המצור. זה מה שאומר יחזקאל. הוא אומר לך לצום יחזקאל, לא לצום, איך אתה משווה את זה ליום כיפור בכלל, מה? היחזקאל מדבר על מצב אחר לגמרי, מצב שמה? שנבוכדנצר שמח על ירושלים, נכון? הוא שמח, הוא הביא את הצבא שלו על ירושלים, זה היה ביחזקאל. הוא לא אומר לך לצום, איך אתה עושה גזירה שווה כזאת? זה מה שבית יוסף אומר, תאימה גדול, לא מבין מה שהוא כותב בכלל. ככה אומר הבית יוסף, הוא לא מסכים איתו. לפי הבית יוסף לא היינו צריכים לצום, אבל... נראה לי שגם משלם רומד, אבל אבודרם אמר את זה, אבודרם היה לפני הבית יוסף. אמר כן, כן, אז אנחנו נוהגים כמו אבודרם, ואנחנו את הצם אחר, זה הכל. אבל לא מובן בכלל איך אתה משווה לי את זה ליום כיפור, ההוא יום כיפור מדבר על צום, ופה הוא מדבר על עובדה שהייתה בעצם היום הזה, מלך בבל הגיע, לא מדבר על צום בכלל. אתה פתאום עושה לי כאילו גזירה שווה, עצם, צום, צום, נכון? לא הולך ככה. ככה כתוב בבית יוסף, הוא אומר, תימא גדול, לא מבין בכלל מה שאבודרם אומר. אבל, אני אומר לכם, הלכה למעשה, יש דבר כזה, אתה הולך לפי אבודרם, עד כאן, זה מה שאומר אבודרם, וגם מה שאומר הבית יוסף. אבל, תשמע, בא אחד מהאחרונים עכשיו, אור שמח, שמעתי עליו, יש פירוש, מאיר הכהן, שמחה מדווינס קוראים לו, אור שמח היה לפני למעלה ב-100 שנה, ויש לו ספר אור שמח על הרמב״ם, הוא יודע אחד מהגדולים. הוא למשל פסק שהשלושת השבועות בטלות בהחלטת האום שם, מעשה נהם או מה שהיה, האור שמח החליט שהשבועות בטלות. גמרנו, עם ישראל יתורה לתחייה. כמה הוא פסק? ובעיקר מדברים על לא תעלה בחומה. כן, כן, הוא פסק שזה לא קיים היום, אין לא תעלה בחומה. אתה יכול למרוד בגויים, יכול לעלות לארץ ישראל. נגד צטמר בקיצור, נגד ההשקפה של הרב יויליש. פסק נגדו. עכשיו ככה. הוא מנסה, תראה, הוא לא הולך לתרץ לך את הקושייה איך אתה משווה בעצם, יום כיפור לעשרה בטבת. אבל הוא קצת מנסה להבין את אבודרם. הוא אומר, אני יכול כן להבין אותו. שיכול להיות דבר כזה שצמים בשבת. יכול להיות. אתה שואל, איך מותר לצום בשבת? יש דבר כזה. עכשיו, איפה מצאנו בכל הצומות שכן צמים בשבת? עכשיו אני אומר למה שאמרת קודם. תענית חלום, שמעת? יש הלכה שנקראת בהלכה תענית חלום. מה זה תענית חלום? אז הוא מסביר את זה ככה. השולחן ערוך מביא את זה להלכה. אם אתה בליל שבת, אתה נרדמת וחלמת חלום, חלום רע, חלום מפחיד. בליל שבת, אתה יכול לקום למחרת ולצום, זה נקרא תענית חלום. אתה נבהלת מהחלום, אתה חושב אולי החלום זה נבואה, גילו לך משהו לא טוב, עליך, על המשפחה שלך, אתה קם בבוקר, מותר לך לא לאכול בשבת, תענית חלום. חלום שאני אדבר, תגידו. מה? אבל יש תענית חלום בהלכה, תסביר. יש תענית חלום בהלכה. היה פעם. מה זה היה פעם? זה לא היה פעם, זה גם היום. הסבתא שלנו, תדע לך, אמא של אשתי, צמה הרבה פעמים בגלל חלומות. היא הייתה חיה אצלנו כאן 10 שנים, בבית שלנו כאן. הייתה סבתא אישה זקנה מאוד, אבל היה ימי שלא רצה לאכול. מה יש? חלמתי בלילה, אני גם מספרת ככה. חלמתי משהו טוב, לא אוכלת היום. מה זה סובייקטיבי? אני, זה אישי לגמרי. אני חולם, נגיד,
שביבי שופר ראש הממשלה, זה חלום ציוט. ציוט. אני חולם שחמותי נפטרה. אז רגע, אז יש כאלה שיצומו. שמחה. יש כאלה שיצומו, הם פוחדים. פוחדים שזה יתקיים. תבין, אז הם צמים. רגע, יש, לא, אבל אני אומר לך, יש בהלכה, מה שנקרא, תענית חלום. יש דבר כזה. יש דבר כזה. עכשיו, תענית חלום, אתה צם גם בשבת. מה אתה עושה עם תענית חלום? אתה צם, רגע, אתה צם בשבת. בדרך כלל זה ככה, אתה חולם בלילה בשבת, בליל שבת, בבוקר קמת, יש לך מצב רוח לא טוב, תצום. עכשיו הוא מסביר למה מותר לצום תענית חלום בשבת. למה בגמרא זה מותר? מותר לצום, אתה אומר שכל צום דוחה שבת. אז מה פתאום מותר לצום תענית חלום בשבת? למה זה מותר? הוא אומר, בגלל שתדע לך, כתוב וקראת על השבת עומק, נכון? עכשיו החלום הזה יוצר לך אגמת נפש, יוצר לך צער. אתה מפחד מהחלום. אין לך מצב רוח בגלל החלום הזה. זה הורס לך את העונג שבת. אז תראו לצום. אתה רואה, בגלל שתמיד, אז תצום. אם אתה צם, אתה יותר נרגע, אתה יותר נרגע, אתה רגוע בשבת. אגב, כתוב בגמרא שיעשה איזה צום אחר על זה שהוא צם בשבת. תאב לתענית לתעניתה. אתה יודע, זה שאתה צמת בשבת, טוב, עכשיו אתה צריך לחפר על החטא הזה שצמת בשבת, תצום איזה יום אחר, יום אחר, לחפר על החטא, כתוב בגמרא לעשות. אבל עצם תענית חלום, היא מותרת בשבת. השואל האור שמח, רק רגע, תענית חלום מותרת בשבת? כן, אז איך זה מותר? הרי כל צום נדחה בשבת, זה לא דוחה שבת, למה זה מותר? אז הוא אומר יסוד, מביא לזה הרבה מקורות, הוא אומר ככה, תדע לך, ההלכה של תענית חלום, לפי דעתו, מה שכתוב שאסור לצום בשבת, כן, כתוב בהלכה, אסור לצום באמת בשבת מעת לעת, 24 שעות. שבת זה 24 שעות, זה מתחיל מהלילה. מה זה שבת? מה זה יום שבת? אני לא מתחיל מהבוקר. שבת לא מתחיל מהבוקר, הוא מתחיל מהלילה. נכון? אז תענית כזאת בשבת, אתה אומר, אני צם כל השבת. 24 שעות, זה אסור לצום בשבת. אבל אם יש תענית שזה לא כל השבת, אז מותר לצום בשבת, ככה הוא טוען. תראו, תענית חלום היא רק 12 שעות, הרי מה זה תענית חלום? אתה לא התחלום. אם מסירים את האמת היוצא בשבת, גם זה לא כל השבת. זה מה שהוא אומר, האור שמח, רק רגע, זה לא האור שמח. הוא אומר שתענית שהיא לא 24 שעות, אז זה מותר לצום בשבת. מותר לצום בשבת. כי כל העסק שתענית חלום, הרי אתה חלמת בלילה, נכון? אז בלילה לא צמת, אתה מתחיל לצום מהבוקר, רק 12 שעות. חלמת את החלום בלילה, קמת בבוקר בשבת, אתה אומר, אני עושה תענית חלום, אתה מתחיל לצום מהבוקר. אתה צם עד גמר השבת, 12 שעות, נכון? אומר, זה מותר, כי לא התחלתי את התענית מהלילה. מה שאסור לצום בשבת זה להתחיל מהלילה את התענית, שיהיה לך 24 שעות, זה אל תעשה, זה אסור. אבל תענית של 12 שעות, מותר. אז אומר עכשיו, הוא אומר משה טוב, אומר עמוד רב, תראה, תענית עשרה בטבת היא לא תענית של 24 שעות. הרי אנחנו לא מתחילים את התענית מהיום בלילה. עשרה בטבת, אתה תתחיל אותה ממחר בבוקר, נכון? ממחר בבוקר. אז מצאנו שתענית חלום של 12 שעות זה מותר בשבת. אז הוא אומר, תראה, שלא ייקב לך, או לא, אל תדאג מה שעבוד רם אומר, שאם יוצא עשרה בטבת בשבת, אתה תצום בעשרה בטבת. אנחנו התפלנו, נכון? מה פתאום? לצום בעשרה בטבת, בשבת צמים? אומר האור שמח, כן, מצאנו דבר כזה, שאם התענית היא לא גמורה, היא לא 24 שעות, יש דבר כזה. התענית היא לא 24 שעות, אתה צם בשבת. זה קצת, הוא לא מסביר איך הוא עושה גזירה שווה כזאת, בעצם לבעצם, כן? לא מסביר איך הוא עושה גזירה שוות בעצם, אבל הוא מסביר לך, הוא פותח לך לפחות מחשבה, פותח פתח, כן, להבין שאתה פתאום מחליט כאן, שעשרה בטבת, שיוצא בשבת או ביום שישי, אתה כן צם, למה אתה צם? למה אתה צם בעשרה בטבת? מה קרה? אפילו אם יוצא בשבת, למה אתה צם? כיוון, לפי ההסבר שלו, כיוון שזה תענית שלא, לא של 24 שעות, תענית של 12 שעות, מותר לצום בשבת. ככה הוא טוען. הוא קצת מרגיע אותך מהבודרם הזה. אמרתי, הבית יוסף שואל עליו, ולא ייתכן, אתה אומר דברים שלא ייתכן. אין דבר כזה מה שאתה אומר, נכון? זה הבית יוסף. אז הוא אומר, תראה, מצאנו דבר כזה, שאתה יכול ללמד זכות על אבודרם, זה הכל. אמרתי, המשנה ברורה אומר שהיום נוהגים כמו אבודרם, זה המנהג שלנו, לכן מחר צריך לצום עד שבת, כולל בשבת. זה אבודרם. אתה אומר, כיוון שהבית יוסף התפלא עליו, נכון, התפלא, אבל נכון,
אבל עמוד רב אמר את זה כבר, לא חולקים עליו. זהו, זה מה שקורה מחר ב... טוב, זה אמרתי לכם כאן, בקצרה, כמה דברים שקשורים לעשרה בטבת, נכון? מה שאמרתי עד עכשיו... שלא קמים בבוקר מוקדם. מה זה מוקדם? מי? יש אנשים שלא קמים בבוקר. אבל הם עוברים בטרם. רגע, הם לא מתחילים את הצום מהלילה. אתה לא חייב להתחיל מהלילה. יש כאלה קמים בלילה לפני עלות השחר והם תואמים משהו. אתה מתמה מראש אבל. אתה אומר שאתה תאכל. אני קם במילה ב-4 ו-10, מה אכפת? אז מה אתה, אתה אוכל או שותה? מה אתה עושה? אוכל ארוחת בוקר. באיזה שעה? הוא אצלנו בוקר בתי בשעה 4. אתה עושה את זה. הוא ב-4 אכל מחלק את הבוקר. אני לא קם, בואי נה, יהיה לי עינוי כזה שלי, כל כך מוקדם שלא כדאי לאכול בכלל. לא, בסדר, אני קם ממילה, מה אכפת לי, אז אני אוכל. אני לא קם ממילה, אבל אני לא קם, לא רוצה לקום, אני קם מאוחר, ולא רוצה, לא עושה מזה עילה בכלל. תשעה באב בעשירי כמו רבי יוחנן. נו. איך זה יוצא התבש? נכון, יש סיבות לזה, לא נכון, אני יודע. בסדר. אנחנו... אגב, אנחנו קבענו לפי תחילת הפורענות בתשעה באב. זה יודע למה קבענו בתשעה? כי התחילה הפורענות. אתה הולך לפי התחלה. אבל זה מסתדר עם הימים. מסתדר עם הימים, בסדר, בסדר, יש איזה כל מיני... בסדר, לא אומר. על כל פנים, תראה, אתה... העסק מתחיל מהבוקר, זה לא מתחיל. יש בעיה בהלכה, אם מותר לעשות הערב חתונות, אתה שומע? בעיה בהלכה. יש ברבנות, זה בעיה. הערב עושים חתונה, אתה הזמנת חתונה הערב, חיתנת את הבת שלך הערב, כן או לא? לא, אתה יודע, זה מחלוקת בזה, אני אומר עוד פעם, זה מחלוקת, זה לא פשוט. לא פשוט בכלל, יש כאלה מתירים, כן. זה לא מתחיל מהערב עצום, אתה יכול לעשות הערב חתונות? למה לא? כי זה צום מחר, מחר זה צום. ואז מה? אז מה? אז יש כאן שומרים שחתונות כבר נאסרו מהערב. שיוכלו טוב ויצאו. לא, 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 אל תעשה שמחה בערב, כי זה ערב צום. יש כאן שומרים ככה. אבל בערב תנית אסתר כן עושה. אני קראתי, תנית אסתר זה סוג אחר לגמרי, סוג הרבה יותר קל, אז... ערב 17 בתמוז אני לא זוכר גם כן, אבל... בסדר, תשמע, אני אומר לך בעיה בהלכה, מה קורה? אני אומר לך, טוב, עכשיו אני אגיד עוד נקודה אחת. אמרתי כאן דברים על... עכשיו תראה, הרבנות הראשית לישראל, לפני 30 שנה כבר זה היה, או אפילו יותר, אולי זה בתקופת הרב הרצוג, לא יודע, היא קבעה שעשרה בטבת, הם קוראים לזה יום הקדיש הכללי. זה הרב הרצוג קרוב. רגע, רגע, אז שואלים רגע אחד. רבים שואלים, תשמע עכשיו שאלה אחרת, רבים שואלים, למה לא קבעו יום צום מיוחד על השואה הזאת? אני לא יכול לך 6 מיליון שם. רגע, למה לא קבעת? רגע, זה לא ראוי שיהיה על זה יום צום. יכול להיות שזה יותר גרוע מה שהיה במאה תנ"ך בכלל, דבר כזה מה שהיה פה. לא יודע אם היה דבר כזה. שחיטה, היה הרבה פוגרומים, היה בטח שהיה. אבל דבר כזה, למה לא קבעו צום על ה... תבין? הרבנות התלוותה בזה. לא רצה לקבוע צום אחר, אבל מה? הסמיכה את זה לעשרה בטבת. היא אמרה ככה, ככה אמרה, זה או הרב הרצוג ומי שבא אחריו, אמר ככה, תראה, בין ככה אתה צם בעשרה בטבת, נכון? אתה צם את הצום של זכריה פה. אז בוא נצמיד את השואה על העשרה בטבת, נצום גם על זה. עכשיו, למה לא קבעו צום מיוחד? למה לא קבעו, תקבע יום אחר צום, מה אתה מצמיד את זה לעשרה בטבת בכלל? תקבע עוד יום צום. אז פה, גם החזון איש אומר, אין לנו סמכות, אין שום סמכות לקבוע צומות. אתה רואה שהעצומות האלה, תבין, מי שקבע את העצומות האלה, לפורענויות האלה, זה הנבואה. זה התחיל מתקופת הנבואה. ככה טוען החזון איש. אין לנו שום סמכות לקבוע עצומות. אין. אתה לא יכול היום להוסיף עצומות. אל תוסיף לי עצומות, ואין לך גם כוח לקבוע עצומות. לכן הם לא קבעו, לכן, אתה יודע, הלכו לפי החזון איש כאן, הלכו לפי השיטה שלו. אל תוסיף עצומות, אין סמכות לקבוע עצומות. מה שאני לא מבין, תראה, מסכת תענית, אתה למדת תענית, היא מלאה, מלאה תעניות שקבעו על עצירת גשמים, למשל, דוגמה. יש שם סדר תעניות, איך קובעים צום על עצירת גשמים? נצרו גשמים, זה חזל, רגע, מי קובע את הצום על עצירת גשמים? זה הנבואה קובעת? גם מי קובע? חכמים קבעו, אני לא מבין. גם איך, זה לא לכולם במכה ראשונה. כן, יש שלבים, יש שם שלבים. ופה אתה מוציא את הספר תורה החוצה, פה אתה לא מוציא, אלא תראה בגמרא שם. יש הרבה צומות, ובכלל, אם אתה תבדוק את הבעיה של צומות, אתה תראה צומות, אני הבאתי את הספר כאן, רואים ספר, אני מזיק מועדים בהלכה, הרב זבין, מזמן הוציא ספר. יש לו כאן מאמר על צומות.
מאמר שלם, הוא עובר על כל הצוות. אתה יודע כמה צוות קיימים. דברים שאתה לא יודע בכלל, וכתובים בשולחן ערוך, זה יום צום. אני יכול להביא לך כאן הרבה צומות, תראה, חוץ מהארבע צומות האלה, כאן, מה שאמרתי עכשיו, כן, יום כיפור זה צום מהתורה, נכון? אתה יודע שכתוב, בתור דוגמה אני אומר לך, כתוב למשל שערב ראש חודש זה יום צום. ידעת מזה, ערב ראש חודש. אז המקובלים מסבירים, מה זה כפרה על כל העוונות של החודש, יום צום, כתוב זה יום צום. מי צם, אנחנו לא צמים את זה. חסידים מיוחדים כן צמים. ערב ראש השנה... אתה מתפלל יום כיפור קטן. כן, יום כיפור קטן זה יום צום. ערב ראש השנה זה יום צום. זה צום. אגב, בית אי בית, אתה יודע מה זה בית אי בית? שני, חמישי ושני. זה יום צום. רגע, רגע, אני אגיד שובבים תת לכם. פתאום צצים לך צמות אחרים בכלל. שובבים תת, אתה יודע מה זה? מה זה שובבים תת? בפרשיות האלה, שמות וערה. אז צמים, צמים בשבוע הזה, צמים איזה יום. זה צמות של תשובה. זה עניין. תבין, אתה יודע מה? חברה קדישה רגילים לצום בזין אדר. הם צמים, דע לך, מי שעובד בחברה קדישה, צם בזין אדר. אז פתאום צצים לך צמות. מה אומר לך זו, אי אפשר לקבוע צמות. כתוב בשולחן ערוך שיום פטירת צדיקים זה יום צום. הוא עושה לך חשבון, נפטר משה רבינו, זין אדר, זה צום. אהרון נפטר בכך וכך, זה יום צום. יש לך צומות שם, עשרות צומות. אהרון עשו, זה ראש חודש. תשמע, מה שמעניין, באה משנה ברורה, אחרון שבאחרונים, החפץ חיים, כן? הוא פוסק שם שיום כף בסיוון זה יום צום לכל ממלכות פולין. שמעת? מין צום, היה שם פורענות. הוא פוסק לך במשנה ברורה ככה, יום כף סיוון, יום צום לכל ממלכות פולין. היה שם, או יש צום אחר ששרפו 20 קרונות בצרפת, שרפו 20 קרונות של ספרי תורה שם או ספרי קודש. שרפו, אז זה יום צום, פרשת חוקת שם משהו. בפשורה של פרשת חוקת, זאת חוקת התורה, שרפו את התורה בזה, יום צום. יש לך עשרות... תראה, חתן וקלה צמים ביום חופתם, אתה יודע? לפחות אשכנזים צמים. צמים עד החופה. חתן וקלה, איזה צום זה? מי קבע את הצום הזה? איזה צום זה? צום קל. מה? זה צום קל. לא. כן, אבל צמים, למה צמים? אבל הוא גם אומר מנחה יום כיפור, חתן. כן, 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 אומר וידוי, אומר וידוי. אומר וידוי, אנחנו אומרים וידוי. אבל רגע, איזה צום זה? פתאום צצת הצום... של חתן וקלה פתאום צמים. תראה, יש פה רשימה, עשרות צומות, אני לא אומר פה על צומות של הרב זבין. הוא מנסה להסביר מה ההלכות של הצומות האלה, מוצאים בהיכל, קוראים ספר תורה, לא קוראים, אבל צומות. אז לא כל כך הבנתי מה החזון איש אומר, שרק הלווים הם רשאים לקבוע צומות. אתה רואה שקראו צומות פתאום? לא יודע לכם רק קדישה, זה הלווים. אבל זה צומות יותר פרטים. בסדר, פרטים, בסדר. יכול להיות שמתקבל, אולי תענית ציבור אי אפשר לקבוע. לא, יכול להיות שהוא מתכוון, תענית ציבור, אני לא יכול לקבוע, תענית פרטית, תעשה מה שאתה רוצה, תצום מתי שאתה רוצה, תענית ציבור. הרבנות לקבוע ימי צום. מי? יש צום, הרבנות. אז זו, החזון איש אומר שאין לה סמכות לקבוע ימי צום, ככה הוא טוען. והם חששו לחזון איש, לכן אמרו, לא קבעו יום מיוחד ליום השואה, מה שנקרא, הם הצמידו את זה לעשרה בטבת. זה מה שהם קבעו, הלכו לפי השיטה שלו, הוא אומר, אין סמכות. מי צם? לא צמו. הם אמרו, אבל צמו חצי יום. חצי יום אמרו לצום. בתפילה, בצום בתפילה. אמרו לצום חצי יום אז. חצי יום, לא צום שלם. אבל למה לא יום שלם? אין סמכות. אין לנו סמכות, ככה. כנראה שבאמת תענית ציבור אין סמכות לקבוע. תענית יחיד אולי כן. כנראה אולי זה ככה, לא יודע. אני רק אומר לכם, יש לך פה בעיות של צומות בלי סוף. מה עם צום דיבור? אגב, זה תענית דיבור זה משהו אחר, זה לא צום. זה צום של דיבור, לא של אוכל. לא כואב. אגב, גם בתנ״ך... אגב, גם בתנ״ך אתה רוצה צומות פרטים. דוד צם על הבן שלו שחלה. מי קראו לבן שלו? הבן של דוד, אז הוא צם, כתוב שהוא צם דוד. זה צום פרטי, הבן שלו היה חולה שם, מחלת, הבן שלו... מישהו צם שם לפני החולה. כן, זה חנינא מנדוסה שם, כן. אלה צמות, זה צמות פרטיים, אתה יכול לצום, אבל הוא מדבר פה על תענית ציבור, תענית ציבור, אל תקבע, אל תוסיפי צמות, מספיק לצמות האלה, תבין. ככה זה, היום בכלל כתוב, נחלשו הכוחות, ככה כתוב, כאילו אנחנו חלשים,
תצום מה שפחות, תצום מה שפחות, מה שאתה חייב לצום תצום, אל תוסיף צומות על צומות, אנחנו לא חזקים, ככה זה, ירדה חולשה לעולם, כולם חלשים, אתה רואה? מקבלים חיסונים, כולם חלשים, אין מה לעשות. אנחנו חזקים יותר מאשר זה, אנחנו מפונקים יותר. יכול להיות מפונקים, לא יודע, זה המצב. מפונקים, פשוט, אוכלים כל מה ש... קיצור, אז אמרנו סקירה, עשינו תבן, קצת, עניינים. העם לא היה מה לאכול. טוב. העם היה קושי מה לאכול. נכון. בסדר. היו מפונקים. טוב. שכוח. לא טוב, גמונו. רוצים תפילה מהירה, רוצים אוכל לפה. הכל צ'יק צ'ק. כן. טוב, שכוח. אנשים חזקים מאוד.